שלום רב לכם, כאן מגומים, מגזין האקטואליה המקומית של כאן, תאגיד השידור הישראלי. במחצית השעה הקרובה נביא לכם סיפורים, בין היתר, מקריית מלאכי, מאילת, מעפולה ומפתח תקווה. נועה אקסינר עורכת את המשדר הזה, רוני אבירם וינון סרוסי בהפקה, גם תימור טל, אביגל פסור ועומר ולדמן איתנו בצוות, יניב, ג'וני כהן על הביצוע הטכני. אני חן ביאר, יוצאים לדרך, האזנה טובה. ואנחנו פותחים כרגלנו עם סבב החדשות שלנו, תחילה לקריית מלאכי, שם אירוע מזעזע, בת 5 הותקפה מינית על ידי קטין בן 13, אליאור אמר, עורך עיתון המקור בקריית מלאכי, ובאר טוביה, שלום לך. שלום, שלום. מה הפרטים שידועים על האירוע הזה? כן, אני חושב שהמילה שלך מזעזע זו בדיוק המילה הנכונה לתאר את האירוע הזה, מתרחש בשעות הצהריים של אחד הימים האחרונים, ילדה כבת 5 שמשחקת לנעתה בגן שעשועים בפארק ציבורי הסמוך לביתה בקריית מלאכי, מותקפת על ידי ילד שחגג בר מצווה רק לאחרונה. הוא מגיח מקרן הרחוב, מרים אותה ובעצם חוטף אותה לביתו, מרחק של כמה עשרות מטרים שם. שם, על פי החשדות של המשטרה, הוא מבצע במעשים מגונים, גם חותך אותה באמצעות סכין מטבח שהיה ברשותו. כאשר הנער מסיים לבצע את זממו, הוא ככל הנראה מוציא את הילדה מביתו, מחזיר אותה לפארק השעשועים שממנו הוא חטף אותה. עוברים מושבים שמבחינים בילדה כשהיא מדממת וכמובן בוכה, החלו לטפל בה ולזמין כוחות מאדם. משטרה שגם הגיעה למקום בהמשך, חושדת שמדובר גם באירוע אונס, מתחילה בעצם חקירה רחבה, כוחות גדולים מאוד של משטרה מגיעים, מתחילים באיסוף ראיות וממצאים. שעות ספורות לאחר מכן בעצם המשטרה מופסעת, כאשר בתחנת המשטרה המקומית מתייצב נער בן 13, מלווה באחד מבני משפחתו, מודה בביצוע מעשים. הוא כמובן נעצר מיד, נלקח לחקירה, במהלך החקירה הוא, כך אנחנו מבינים, משחזר חלק מהאירועים. בהמשך מגיע תוצאות של הבדיקות בבית החולים, שמתברר שלא מדובר באונס, ולכן סעיף האונס הוסר. אז אונס לא היה שם. הוא חשוד במעשים מגונים. כן, אנחנו נותרנו ככה באמת מזועזעים. התיאור הזה, נער בן 13 בלבד, הוא זה שחשוד, אמנם לא באונס, אבל בהחלט במעשים איומים. אליאור אמר, עורך עיתון המקור, קריית מלאכי באר טוביה, תודה רבה. כל טוב. ואנחנו מצפינים לצפת ורוצים לברר מדוע פעם נוספת נדחתה פתיחת מכון ההקרנות הכל כך מיוחל בבית החולים זיו בעיר, כל כך מצפים למכון הזה. שלום לאליזה רוזן הברמן, כתבת צפון אחד. שלום רב. אז למה זה עוד פעם נדחה? גם אני הייתי מאוד רוצה לדעת, אם הייתה לך תשובה הייתי שמחה. בכל אופן, המידע האישי שלי אמר ש... המאיץ, שזו המכונה שאמורה לעשות את ההקרנות, לא נקנה. יש אחד, אמורים לקנות אחד נוסף. למה? כי משרד הבריאות לא העביר את הכספים. זו דחייה שלישית או רביעית. מתי זה היה אמור להיפתח מלכתחילה, תרענני את זיכרוננו? בהחלט, בספטמבר 2016. וצריך להבין שכל דחייה כזו ישנם חולי סרטן בצפון שצריכים לנסוע אם בהסעה של בית החולים או אם באופן פרטי לחיפה ולהיטלטל במשך ימים שלמים, כאשר הם למעשה במצב אולי הקשה ביותר כל אחד שהוא היה בו בחייו וצריך את כל הכוחות להילחם, הוא לא יכול לעשות את זה. בדיוק ככה. גברת או אדון שיוצאים מקצרין שברמת הגולן או מקריית שמונה וצריכים להגיע לרמב״ם שהוא המקום היחיד לכל תושבי הצפון. כל תושבי הצפון, אני חוזרת עוד פעם, רק רמב״ם יש אצלנו. זהו, זה מה שיש לכל תושבי הצפון. גליל מערבי, מזרחי, צפוני, דרומי, כל מה שאתה רק מעלה בדעתך. והוא צריך להגיע לטיפול שאורכו 3 דקות בלבד, אבל הוא צריך לצאת כבר ב5 בבוקר מהבית, ולהגיע לנקודת האיסוף של האוטובוס, שיקח אותו לרמב״ם, ועוד 50 איש צריכים לעשות, כלומר מ5 בבוקר, ועד אולי הוא יגיע הביתה בחזרה. למה משרד הבריאות לא העביר את הכסף, אנחנו יודעים? אנחנו לא יודעים, הם גם לא כל כך הודו בזה. ומה התאריך הנוכחי? מתי כרגע הצפי לפתיחת המרכז הזה? תראה, כבר סמוך לספטמבר חשתי שהדבר הזה לא הולך לקרות, ועשיתי עוד כתבה, ואז אמרו לא עד סוף דצמבר, סוף שנת 2016 הוא ייפתח, עכשיו המועד החדש הוא רק יולי 2017. פשוט שערורייה שאין כדוגמתה. אליזה רוזן אמברמן, אנחנו נמשיך לעקוב בעזרתך, כתבת צפון אחד, תודה רבה לך. תודה רבה. בקרוב יגנסו לבתים החדשים ראשוני המתיישבים של שכונת כרמי גת, השכונה החדשה של העיר קריית גת, אלא שהפיתוח של השכונה עדיין לא החל. שי לוי כתב ידיעות דרום, שלום לך. אהלן.
מתי התושבים עומדים להיכנס, ומה המצב בשכונה נכון להיום? איזה שכונה הם הולכים לקבל? האמת, בהמשך למה שאמרת, יעברו לגור בפקקים לפחות בבוקר. כבר השנה מדברים על אכלוס ראשון, זאת אומרת, בעוד כמה חודשים. הבעיה העיקרית היא תעבורתית. מדברים על שני מחלפים, מזרחי ומערבי. אחד מהם זה נקרא המחלף שמוביל לגליקסון, זה שכונה בקירת גד. שם עיקר הבעיה. הבעיה היא תנוע בין כמה שנים, אם אתה מדבר עם ראש העיר, לבין מהנדס העיר הקודם, שמדבר על לפחות עשור, אם לא יותר. כלומר, אין בכלל תכנון... מדבר על מחדל של ממש. אתה אומר, אין תכנון כיצד יגיעו ויצאו תושבי השכונה לעבודה, ובערב יחזרו הביתה. אין דרך יעילה וטובה של גישה לכביש הראשי. יש תכנון, אין... זה לא מגיע לבפועל כמו שזה אמור להיות, התכנון קיים, זאת אומרת המחלפים... אז תגיד, איפה היו ראש העיר, בכירי העירייה, המהנדסים, למה כולם נזכרו רק עכשיו? תראה, ראש העיר דווקא כן מנהל מאבק, בנשק שהוא השתמש בו הוא עיכב היתרי בנייה, שאתה יודע שזה רק מחמיר את הבעיה ומגלגל עוד יותר, אבל מעבר לזה כאילו זה די תמוה, זאת אומרת, תראה, אם היית אומר אין כסף, ניחה, אבל האבסורד הכי גדול, אנחנו מדברים על משהו כמו 400 מיליון שקלים, כבר שנתיים 300 מיליון שקלים שוכבים בקופה של המדינה, אם אתה לוקח את הטענה של ראש העיר כמובן. שי לוי, ידיעות דרום, תודה רבה. תודה לך, להתראות. באילת מצפים שמדיניות השמיים הפתוחים תוביל להכפלת מספר התיירים שעומדים לבקר בעיר הדרומית שלנו בחודשים הקרובים. האומנם, עזרא ארבלי, ידיעות אילת. שלום. שנת 2016 התאפיינה בחזרת התיירים מאירופה לעיר. נכנסו לפה מ9 יעדים שונים. שהעניין הוא מה? טיסות הלואו-קוסט שפתאום הפכו את אילת להיות אטרקטיבית? בדיוק, בדיוק. חברות התעופה של הלואו-קוסט, ריינר, מונארך, פגסוס ואחרות, מצאו את הקו הזה, במיוחד כשמשרד התיירות מעודד אותם להגיע לכאן. תן לי ככה השוואה, כמה עלתה, אתה יודע להגיד לנו, נסיעה לאילת טרם השינוי הזה, וכמה היא תעלה היום? אני יכול להגיד לך דבר אחד, התיירים מסובסדים, התיירים שמגיעים לפה, חברות התעופה מסובסדות על ידי משרד התיירות, התאחדות בתי המלון באילת. משרד התיירות מעניק להן לכל חברה כזאת, על כל מושב 45 יורו לנוסע, והתאחדות בתי המלון באילת הוסיפה 15 יורו. ככה שזה 60 יורו, הוזלה מאוד מאוד משמעותית לתייר שמגיע לפה מאירופה. עכשיו השאלה הגדולה, האם בעלי בתי המלון שהם מסבסדים, כפי שאתה אומר, ב-15 יורו כל נוסע, גם יקצרו רווחים כתוצאה מהמהלך הזה? בשנה האחרונה זה לא נראה כך, כי התיירות שהגיעה לפה הייתה תיירות שלא צריכה בתי מלון גדולים. הם חיפשו יותר אכסניות, בתי מלון קטנים, דירות אירוח קטנות. חבר'ה שמטיילים בזאת. כן, חבר'ה שמטיילים בזאת, בדיוק ככה. אני מאמין שעם פתיחת קווים נוספים, המספר יוכפל, ובשנה הבאה צפויים, בחורף הבא צפויים להגיע לפה כ-80 אלף מאותן מדינות, ואולי גם קווים נוספים. יפה, נקווה שאכן כך יהיה. עכשיו זה גורם לתושבי העיר להיערך בצורה אחרת, הרי רבים מהם מתפרנסים, לפחות במעגל שני או שלישי, מאותם תיירים שמגיעים. נכון, זה מורגש יותר באכסניות, כשאני שוחחתי עם בעלי האכסניות פה בעיר, זה מורגש. הם לא רגילים, לא היו רגילים לתפוסה מלאה בימי החורף. והם היו, אתה יודע, עובדים, כל השנה, עובדים בקיץ, והקיץ היה מחסה להם גם על החורף. ועכשיו הם פתאום מצאו את עצמם שהם עובדים גם בחורף וגם בקיץ. כולם מאוד מאוד מרוצים. נקווה אכן שכולם יהיו עסוקים. עזרא ארבלי, ידיעות אילת, תודה. ויכול להוסיף עוד משהו קטן. בקצרה, כן. כן, בקצרה, שמנגד גם תושבי אילת נהנים מהטיסות האלה הזולות לאירופה. נכון, גם להם מגיע. גם חופש לא יזיק. תודה רבה. תודה רבה לך. ואנחנו חוזרים למרכז הארץ לסיום סבב החדשות הזה, בשביל לספר לכם על פורץ שבחר בדרך יצירתית משהו, על מנת לוודא שהבית אליו הוא מתכנן לפרוץ פנוי מבעליו. זה קרה באור יהודה, ואנחנו אומרים שלום לכתב השקמה ביקטון, אדר כהן. שלום רב, שני חבר'ה מתושבי השפלה, אפשר לקרוא להם. הצפתו לעברו של איש עסקים תושב אור יהודה, הציגו את מספר הטלפון האישי שלו, הודיעו לו בקול רשמי ומסודר שהוא מוזמן
לבירור, לחקירה במשטרת מסובים. הם נשמעים מאוד פורמליים, האיש הרז את הדברים שלו ומיד עלה לרכב לכיוון תחנת המשטרה. הגיע, פגש את היומנאי, אמר שדיברו איתו מהמשטרה וביקשו ממנו להגיע לחקירה, הוא היה נשמע מאוד מבואה, לא מבין מה קרה, המשטרה מתקשרת אליו, מופנה מיד לקצין החקירות של התחנה, אומר לו, ביקשתם לזמן אותי לחקירה, מה קרה? קצין החקירות שיש לו קצת ניסיון בתחום הפלילי, הבין מיד שיש לנו פה ניסיון של עוקץ, אמר לו, איש יקר, שם מהר לבית שלך, יש לי חשד רציני שכרגע פורצים לך לבית. כלומר, ברגע שהוא הגיע עם הסיפור הזה, אנשי המשטרה ישר הבינו מה מתרחש. הבינו שמניסיונם פשוט, הבינו שיש כאן משהו. האיש חזר הביתה, ובאמת כנראה ההגעה המוקדמת שלו שיבשה להם קצת תוכניות לשני התושבי השפלה, שכמובן הוא הגיע הביתה, הוא רק ראה סימנים של פריצה, ולא ממש הצליח לתפוס את הפורצים, הם כנראה סימנו את הכספת שיש לו בבית ורצו אותה לקחת. בעזרת, מספרים לי מהמשטרה, בעזרת אמצעים טכנולוגיים, הקצו איזה איכון שלהם וזיהו שמדובר בשני חשודים, ככל הנראה מוכרים למשטרה, נעצרו, ובהמשך ככל הנראה יוגש נגדם כתב אישום בחשד להתפרצות. הדר כהן, כתב השקמה ביקת אונו, תודה רבה. תודה לך. יצחק ברוורמן, ראש עיריית פתח תקווה, שולח לאחרונה מכתב לשר לביטחון פנים, לשרת המשפטים, למפכ"ל המשטרה, ליועץ המשפטי לממשלה, ובין היתר הוא כותב להם כך, אם לא תיקח המשטרה את החוק לידיים, תעשה זאת העירייה, כראות עיניה, ואני מתריע בפניכם, כי רף הסובלנות של תושבי העיר הולך וקטן, נוכח האדישות של גורמי האכיפה, אינני מתכוון לתת יד לאדישות זו, ובמידת הצורך, אמנע כניסת עובדים זרים לעיר. יצחק ברוורמן, ראש עיריית פתח תקווה, שלום לך. שלום וברכה, צהריים טובים. כך כתבת? כן, כך כתבתי. אני מדבר על הרשויות בדרגים הכי גבוהים שיש, במובן הזה שהמדינה לשלוחותיה בעצם די מציבה אותנו במצב שהתחושה היא שיפקירו אותנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים להתמודד עם סוגיה של עובדים זרים שמעמדם לא הוסדר על ידי המדינה. שחלקם עוברים על חוקי ההגירה ורשויות ההגירה, רשות ההגירה לא מסוגלת להתמודד איתם ובאמת ובתמים את אלה שעברו על חוקי ההגירה להרחיק אותם מפה. שמעמדה מצד אחד של העובדים הוא לא לא חוקי, אבל מצד שני אסור להם לעבוד. אז מה, דוחפים אותם להיות פושטי יד או גנבים כדי לאכול? הם לא מקבלים שירותים מינימליים כמו ביטוח לאומי ובריאות. אנחנו חייבים להכניס אותם למערכת החינוך שלנו, הם כדי להתקיים גרים, מחפשים דיור זול. זהו, איפה הם גרים באמת? ממה הם מתפרנסים? אז זהו, זאת הבעיה אולי המרכזית. הם עובדים פה, יש שפע של עבודות, אסור להם לעבוד, אבל אף אחד לא מונע מהם לעבוד, כי יודעים שאחרת ידחפו אותם אל הפשע, ואז הם עובדים אבל לא בתנאים אמיתיים וטובים ואנושיים, אלא בתת תשלום בדרך כלל, בלי לקבל באמת זכויות סוציאליות. הם נאלצים לגור בכל מיני דירות מחולקות וכוחים כאלה שמעביד באמת סכנה של ממש, מסכנה פיזית, היו פה שריפות, בגלל חיבורי חשמל פיראטים, בגלל שאי אפשר הם להתקיים עם תאורה נורמלית, אלא עם הדלקה, לפעמים אפילו שלש בתוך הדירה, וגם היו מקרים שהסתיימו באופן טרגי. זה מהווה סיכון ומטרד לסכנות, סביבה, הם מתחילים לעבוד בגלל אירועים שהם היו מעורבים בהם, חלק באשמתם, חלק שלא באשמתם, לעבוד איום ותחושה של חוסר ביטחון לתושבים. מה שקורה, אין לנו את הכלים להתמודד עם זה. לא נותנים עכשיו, לנו אתה בהתכתבויות עם שרי הפנים, עוד מהתקופה ששר הפנים היה סילבן שלום, לאחר מכן גם אריה דרי, מה עונים לך, מה משיבים לך? תראה, חלק נותנים תשובות וחלק לא. זאת אומרת, בסוגיה המרכזית האמיתית, מה מדינת ישראל מתכוונת לעשות עם אותם שוהים בלתי חוקיים, או שוהים, או עובדים זרים, או איך שתקרא להם, אין להם ממש תשובות. אין להם ממש תשובות. נכון, פעלו, עצרו את זרם דרך הגדר, הקטינו אותם, אבל אין ממש תשובות. אין ממש, ואז בעצם משאירים אותנו להתמודד עם זה, ללא מענה באמת אמיתי.
עכשיו, כשאנחנו מתחילים פה מבצעים עם משטרת פתח תקווה, עם כוחות באמת הפיקוח העירוני וכולי, ועושים פה מבצעים, אז אנחנו נתקלים באמת שאתה לפעמים מתמודד ומצליח למנוע, לעצור, להרחיק טיפה בים. יש פה אלפי עובדים כאלה. עכשיו, אתה כותב באמת לאותם שרים ולאותם גורמים אחרים במערכת אכיפת החוק, שאתה תמנע, אם יהיה צורך בכך, כניסת עובדים זרים לעיר. באיזה אופן אתה מתכוון לעשות את זה? תראה, אני לא מתכוון לעבור על החוק. אני לא מתכוון להיות עבריין, כן? אבל אם אני אאלץ להתחיל לפעול באופן כזה ש... יציק להם, יפריע להם, יפעל. תראה, אנחנו עכשיו עושים, אנחנו מתחילים לפעול בעוצמה גדולה מאוד, במבצעים גדולים, לאכיפה נגד בעלי הדירות שמחלקים אותם. יש בעלי דירות שהפכו את זה. טוב, עכשיו ביד השנייה הממשלה בעודנו מדברים, הולכת אולי לאשר חלוקה של דירות. חלק מהפסוד קיים פה. חלק מהפסוד שקיים פה. אני אתן לך עוד דבר. עכשיו אולי סוף סוף אחרי המכתב שלי ואחרי הלחץ ואחרי כל מה שהפניות שלי, מאשרים לי למשל לקחת באמת משפט עורכי דין, כדי שאני אוכל לאכוף ולדבוע את העבריינים, את אותם אלה שמחלקים את הדירות על העבירות הללו. עד עכשיו לא הייתה לי יכולת להתמודד. אבל מעבר לעניין של אכיפת באמת חוקי בנייה בעיר, כמו שכל ראש רשות צריך לעשות, אין לך באמת דרך למנוע מהם להגיע. אתה לא הרי תציב מחסום בכניסה לעיר ותבדוק מי כהה אור ותבקש ממנו להציג תעודה מזהה. אני לא אעמוד בפתח, בכניסה, בגופי אצור אותם. אבל כן אני יכול להתחיל לחפש אותם במקומות העסקים, במקומות הריכוז שלהם, במקומות שנמצאים. ויש בעיות, יש בעיות. הם עכשיו צריך לשלב אותם במערכת החינוך. זה בעיה מאוד גדולה. בעיה מאוד גדולה, וככל שמספרם הולך וגדל, כן? הלכו והוציאו הנחיה שאותם עובדים זרים שהיו במתקן חולות, שרירותית, החליטו שאסור להם לחזור לתל אביב ואילת. למה? כי שם כבר המצב לא פשוט והרשות לא מסוגלת להתמודד עם זה. זרקו את הבעיה לפתח תקווה ושכנותיה? זאת ההתמודדות של מדינת ישראל? להגיד יש בעיה בתל אביב, אוקיי, אז נעביר אותה לפתח תקווה? אוקיי, אז אני עכשיו אפתור את הבעיה בפתח תקווה, מה נעביר את זה לעיר אחרת? עכשיו, אחרי שהצגת את המצב, אין ספק שהמצב אינו פשוט, האם בכל זאת אין קצת הגזמה שגם העירייה נגררת אליה? כי הרי שהתושבים מדווחים על תחושה של חוסר ביטחון או על פשיעה גדולה, זה לא מגובה בנתונים, אנחנו לא רואים פשיעה יוצא דופן בקרב האוכלוסייה הזו, נכון? בוא נבדיל בין שני דברים. אין, לא רואים פשיעה שחורגת אולי מקבוצות אחרות מסוימות שנמצאות באוכלוסייה. אבל תחושת חוסר הביטחון זה נושא שהוא סובייקטיבי לחלוטין. ויש שיגידו גזעני, רואים שחורים, מרגישים חוסר ביטחון. זה גם דרך אחרת להגיד סובייקטיבי, לא? תראה, אני כרגע לא נכנס לפן הפסיכולוגי ולשורשים העמוקים שיסבירו את זה. אני ראש עירייה שצריך לתת לתושבים שלי, ומדובר בעיר גדולה, עיר מעל 250 אלף תושבים, את תחושת הביטחון וההרגשה שתושב, אמא, שהילדה שלה צריכה לחזור בערב, שצריכה להרגיש שהיא בטוחה ויכולה לשלוח את הילדה לעיר וחזרה. עכשיו, אני לא מאלה שנכנסים לנתח את הניתוחים הפסיכולוגיים. אבל תחש אי נוחות לפעמים נוכח ההתנהגות של חלק מתושביך? תראה, חלק מן התושבים, יש אולי לפעמים דברים שכאלה, אבל בדרך כלל זו תחושה של אנשים מן הרחוב, אנשים ישרי דרך, אנשים טובים שבבוקר קרמים לעבודה וחיים פה בשקט, בשיתוף פעולה בין כל האוכלוסיות השונות, והם רוצים להרגיש פה בטוח. אבל, לא תודה, אבל יש כאלה שיאשימו אותך בפופוליזם, יגידו, הוא לא מנסה לפתור את הבעיה, ואין ספק שהסיטואציה היא סיטואציה שדורשת פתרון, ויש פה מצב שצריך טיפול, אבל יש כאלה שיגידו שאתה מגיע ומתלהם מכיוון שאתה צריך למצוא חן בעיני התושבים, אולי אתה כבר רואה את הבחירות באופק, הם לא כל כך רחוקות ביום טוב, רואים אותם, יכול להיות שאתה קצת רוכב כאן על הנמר? לא, אני מנסה לפתור את הבעיה. אני פונה, אני מצד אחד, כן, כשאני חייב, ואני צריך לשלב אותם על פי דין, אז אנחנו עושים פה מערכת שלמה לשלב את הילדים שלהם במערכת, כי אנחנו מחויבים. אנחנו לא מנסים לקחת אותם ולזרוק אותם. אנחנו כן מנסים לעשות. מצד שני, כשהמדינה מזכירה את פתח תקווה, עיר, את כל עיר, כן? ושלא נותנת לי כלים להתמודד עם אלה שהם מאגרים שעברו על חוקי ההגירה. היא לא נותנת לי כלים מספיקים כדי להתמודד עם אלה שמחלקים את הדירות שלא כדין. אז אני כן פועל, ואני כן פועל ועושה. זה לא מן הפה לחוץ, וזה לא מהשפתיים. אנחנו כן פועלים פה, אנחנו רוצים להסדיר, אנחנו רוצים שזה חיים תקינים ומוסדרים, אנחנו מצפים שהמדינה כן תעזור ותיתן את הכלים, משטרת פתח תקווה, הפיקוח.
הפיקוח העירוני. לא, אבל אתה יודע, בכל זאת, פרסם כתב אתר וואלה, אור אביד, שהראה שאתה עושה לייק לפוסטינג, כמו למשל, שכותבים לך, אתה היחיד במדינה שמטפל בקופים האלה, סוף סוף, כל הכבוד, ואתה עשית לייק לפוסט הזה. אתה יודע, היה גם אזרח נתין זר שנרצח ממש מול בניין העירייה בפתח תקווה, הדברים האלו עלולים להידרדר. שנייה. בוא. קודם כל, אני מבקש, אל תתפסו לדברים שהם שכאלה. ואני אסביר לך. מה זאת אומרת? מה שקרה, יש צוות פייסבוק, אנחנו מאוד נזרים, אנחנו מגנים כל גילוי של אלימות, בין בעל פה, בין בחדה. כנראה לא מספיק נזרים, תסכים איתי. שנייה, בוא. אני לא מתחמק מזה ואני עונה לך, אכן הייתה תקלה. מי שראה שם, זה התחיל כמחמאה לפעילותינו, והוא לא קרא כנראה עד הסוף את המילה קופים, אנחנו נגד העניין הזה, אנחנו נגד כל צורה של אלימות. בואו לא ננסה גם אתם, אל תנסו לעשות מזבוב פיל, במקום שלא צריך. הייתה תקלה, נכון, אין איזה מקום, אני מגנה את זה, אני נגד זה, זה היה פה לייק חד פעמי אחד לכאלה אמירות, מיד שהופנה תשומת ליבנו, הורדתי להפסיק את זה באופן מיידי. לפני שניפרד איציק, אני אבקש ככה התייחסות שלך לנושא שעסקנו בו באחת התוכניות הקודמות שלנו, מצב זיהום האוויר בשכונת אם המושבות, שמענו כאן תיאורים קשים מאוד של תושבים שאומרים אי אפשר לפתוח חלון, ילדים עם צרבות בעיניים, דימומים מהאף, תופעות באמת לא נעימות, איפה הדברים עומדים? אז אני אגיד לך מה, אני, אנחנו שומעים את התלונות הללו לא פעם, אני כל פעם שאנחנו שומעים, אני ואנשיי מגיעים לשכונה, להדר המושבות, צר לי, אני לא נתקלתי בזה, אני חושב שזה אורים מסוימים בודדים, שאו שיש להם רגישויות מיוחדות, או שבאיזה יום ספציפי נתקלו בבעיה, או גם יש כאלה, ואני אומר לך את האמת, שהם מטעמים שלהם מתנקחים סתם ללא קשר, אני מזמין אותך, בוא איתי לסיור שם, בכל מועד שאתה בוחר, בכל שעה, ותראה את זה בעצמך. אין תופעות כאלה, אין זיהום שכזה. זה מעניין מה שאתה אומר, דיברנו שם עם אנשים שאומרים שחודשים הם סובלים מהדבר הזה, וגם סגניתך עלתה כאן לשידור ואמרה שאכן יש בעיה ומחפשים את המקור שלה, וגם השר להגנת הסביבה מעורב, אתה עומד על כך שמדובר ברגישות מיוחדת, או באנשים שאולי הם עושים את זה מסיבה פוליטית או סיבה אחרת, ומתנגחים לך? בוא נבדיל בין שני דברים. אתה מדבר על בעיית ריחות או בעיה של זיהום אוויר? זיהום אוויר שגורמת גם לפגיעות פיזיות. לא, אין. כך תיאור התושבים. אוויר, אתה יכול לבוא, אתה יכול לבדוק, אין. נושא של ריחות אכן יש ריחות ממשרפות שנמצאות מעבר לקו הירוק, שנמצאות באזורים מחוץ לפתח תקווה, יש בעיות של גנבות מתכת ושריפות, אלה בעיות שקיימות, בעיה של זיהום אוויר אין, ואני מזמין אותך לבוא ולהיווכח בעצמך, אני חושב אין טוב ממראה עיניים, תבוא בכל עת, בכל זמן שאתה בוחר. יצחק ברוורמן, ראש עיריית פתח תקווה, תודה רבה. תודה רבה לכם, יום טוב. הפעילות העירונית עוברת במידה רבה לרשת, עוברת לקבוצות פייסבוק שונות, ויש שם הרבה מאוד תופעות מעניינות. שלחנו את עומר ולדמן, איש מערכת כאן מקומי, לחקור אותן. שלום עומר. שלום חן. מה גילית? אז תראה, באמת כבר מזמן אנחנו יודעים שיש הרבה דרכים לגישות ליצור קשר עם הרשות המקומית בלי להתאמץ. הדרך הכי פופולרית היא באמת פייסבוק, אתה כותב באופן מיידי על הבעיה, מתייג את הרשות, פונה עליה באופן ישיר. הרבה פעמים, כמו שאנחנו יודעים, זה באמת עובד, אבל מהצד השני של המטבע, כמו בהרבה דפים של אישי ציבור בפייסבוק, אתה רואה שגם הרשויות מוחקות הודעות עם ביקורת על התפקוד שלהן, לפעמים גם חוסמות חלק מהמשתמשים, לא פעם מונות בעצם תמונה אותנטית של הבעיות בשטח. בוא נשמע תושבים מתוסכלים מרחבי הארץ, שסיפרו לנו בימים האחרונים על היחס המזלזל, העלים לפעמים, של העירייה כלפיהם. עכשיו, מטבע הדברים, תושבים רבים שפנינו עליהם לא רצו להסתבך עם העירייה, לא דיברו איתנו, ולכן אלה שכבר הסכימו לדבר לרוב מזוהים עם האופוזיציה, כמו למשל קרנית גרון קאט במחדרה, שכבר לפני 3 שנים נחסמה בפייסבוק של העירייה, אחרי שטענה שהעירייה לוקחת קרדיט על העבודות בכביש 9 שהוביל ראש עירייה הקודם. היא לא ויתרה אחרי שחסמו אותה ודרשה באמצעות עורכי דין שיסירו את החסימה, אבל אז היא נחסמה שוב, בעצם כבר 3 שנים ברציפות היא חסומה בפייסבוק של עיריית חדרה. מה שקרה לה, היא אומרת לנו, קרה גם להרבה תושבים בעיר שניסו להעביר ביקורת על העירייה, בוא נשמע אותה. מתנהלים פה כשלטון דיקטטורי שלא ניתן להבנה. אנחנו רואים את היועץ של ראש העיר מגיב למי שחושב שונה, תוקף את מי שחושב שונה, מי שחושב שונה נחסם.
דיקטטורה לשמה? עכשיו, העניין הזה של דיקטטורה חזר על עצמו אצל הרבה תושבים שדיברנו איתם בימים האחרונים. למשל, גם בבית שען, תושב בבית שען יצחק גפה פחד להתבטא בקולו, לדבר מחשש שיעשו לו דברים, אבל לא יסס להעביר לנו בכתב טענות בשמו, והוא אומר לנו בעצם, ראש העיר ועירייה ממש מחפשים ברשתות החברתיות תושבים כדי להגיש נגדם תביעת לשון הרע ולהשתיק אותם. בעלי קבוצות מוחקים תגובות שאינן מקובלות עליהם ועל ראש העיר שבעצמו דורש למחוק הודעות באופן פעיל. התושבים אינם מגיבים מרוב פחד, הם חוששים להתבטא בפומבי, ואני חסום אצל ראש העיר, אצל עוזרו, אצל דובר וגם... כלומר, הוא מספר שהמעורבות של ראש העיר ובחירי העירייה, הם בעצמה מעורבות ישירה, הם עסוקים בין היתר בדברים האלה, כי זו זירה חשובה. כן, כן, הם ממש מגיעים לקבוצות, כלומר, לא רק לעמודים הרשמיים של העירייה, אלא גם לעמודים שפתחו התושבים, ותכף נגיע לשיא של הדבר הזה, שגם מתקשר לשיחה הקודמת שלנו, אבל כן, אם חשבת שהאזרחים רגילים במרכאות משלמים מחיר מוגזם על התבטאויות ביקורתיות, בוא נשמע את אסף זוהר, אחד ממנהלי הקבוצות האלה, מנהל קבוצת ערד בפייסבוק, שחברים בה כ-6,000 גולשים, אחת הקבוצות הפעילות בתחום הזה. אסף טוען בפנינו בפשטות, בעקבות הפעילות שלי ברשתות החברתיות, העירייה ממש רודפת אותי באופן קבוע. בוא נשמע. במידה ואני מגיש שאלה לראש העיר, לעומת אזרח פרטי, אני סובל או מהתעלמות או מזלזול. חברי מליאת העיר חוסמים אותי באופן קבוע בפייסבוק שלהם, מתעלמים מהבקשות והשאלות. וכמובן שכשהגעתי לעירייה, למחלקת הגבייה, אז קיבלתי יחס מזלזל בצורת, אתה אסף זוהר מהקבוצה באינטרנט. אני מקבל תגובה מאוד לא מקצועית ומאוד מזלזלת, מכיוון שאין חוקים או אתיקה בין בלוגרים לבין דובר העירייה שנמצא בתפקיד רשמי. עכשיו, כן, גם אסף, גם יצחק, בעצם רוב האנשים שדיברנו איתם, למרות הטענות האלה, מאמינים בכוח של הרשתות החברתיות להשפיע על תהליכים ברשויות. לעומתם, איתי כהן, פעיל חברתי מהפעולה שמרבה להתריע על בעיות, בעיקר בעיות בתשתיות של העיר, חושב שהיום, אחרי תהליכי הריכוזיות האלה של הרשויות, לאזרח הקטן אין באמת מקום לביטוי בפייסבוק. במשך הרבה זמן, עד עכשיו, הוא מנסה להבין מהעירייה, מהחברה הכלכלית, למה חסמו אותו, הוא לא קיבל תשובה. בעקבות הפעילות שלו בפייסבוק, לטענתו שום עסק בהפעולה אינו מוכן להסיק אותו ואת אשתו, והוא נאלץ לעבוד מחוץ לעיר. אתמול הוא אמר לנו, רבים בעיר סובלים כמוני. עוד הרבה תושבים שאני בכל אופן מכיר ופונים אליי, שאומרים לי שמחקו אותם מהפייסבוק וחסמו אותם. הגיעה אליי פנייה משם טוב אוסדון מהפעולה. הבן שלו נרצח בעיר אפולה, והוא רשם בדף הפייסבוק של ראש העיר שהוא לא מרגיש ביטחון בעיר. לאחר כמה דקות התגובה שלו הוסרה לאלתר. זה שרשרת של סתימת פיות ופגיעה בחופש הביטוי. תראה, כן, אני איכשהו יכול להבין את הטענה של העמודים הרשמיים שאומרים ללשון הרע, התבטאות בעייתית, ככה מה שלא בא להם בטוב. נכון שיש בזה טעם מפגם, אבל את הצד שלהם אני יכול לראות. כלומר, כי פעילי אופוזיציה יכולים בקלות רבה לתקוף, להשמיץ, לא תמיד אולי צריכים להוכיח. כן, בדיוק. עכשיו, אבל מה שמטריד באמת, זה מה שתכף גם מדבר עליו, זה מעין השתלטות סמויה או גלויה או מעורבות של מקורבים לעירייה בעמודים פרטיים, בעמודים שפתחו התושבים שנועדו לפריקה כזאת, לביקורת, לניסיון לפתור את הבעיות בזמן אמת, היה בעצם מנסה לנטרל את הכוח הציבורי החשוב הזה שקיבלנו, שהתושבים קיבלו בשנים האחרונות. זה מה שקורה לטענת תושבים רבים בפתח תקווה, שם מדווח יונתן אוחיון ביות פתח תקווה, קבוצת הפייסבוק פעילה, באמת פעילה מאוד, יש ביותר מ-3,000 חברים של שכונת עין גנים, החליפה מנהלת בחודש שעבר. עכשיו, לכאורה אין עם זה בעיה, אבל המנהלת החדשה, אחת מהמנהלות של העמוד, היא דפנה ברוורמן, אשת ראש העירייה יצחק ברוורמן, והמנהלת הקודמת שקימה את העמוד, מיכל גולן, היא התחילה בתחילת החודש לעבוד באגף חוץ הסביבה של עירייה, אחרי שנבחרה במכרז, צריך לומר.
ועדיין הרבה תושבים רואים בזה טעם. זיהו את, את הצירוף המקרים, לא עבר לידה. עכשיו, בכל מקרה, כן, גורמים שמזוהים עם העירייה, בעצם קיבלו עכשיו לידיהם כוח חשוב מאוד שהיה שייך לתושבים. ותושב השכונה אמר בעקבות ובעילום שם, הייתי בעבר פעיל מאוד בקבוצה, נהגתי לפרסם גם דברים ביקורתיים, אבל כשפעם אחר פעם ראיתי שאני נחסם, פשוט ניסקתי לפרסם. זה הפך להיות פורום ברוורמן. זה גם מה שאומר לנו עורך הדין רמי גרינברג, חבר האופוזיציה, שסיפר לנו בעצם מה קרה לו ולאחרים, ברגע שהם העזו להביע בקבוצות האלה ביקורת על תפקוד העירייה. מאותו רגע, אני כאיש אופוזיציה, כחבר מועצת עיר, נחסמתי בקבוצה, ככה שאני לא רואה מה מתפרסם בה, ועוד כל מיני פעילים שלא מזוהים עם ראש העירייה, גם נחסמו. בימים אלה אנחנו שומעים את כל הרע שעושים סביב הסיפור של ביבי ונוני ברמה הארצית. פה כבר זה קרם עור וגידים. תושבת נכנסה לעבוד בעירייה, ראש העירייה קיבל את הקבוצת פייסבוק לניהולו. התנהלות הזאת זה מראה על חולשה, על פאניקה של עירייה שלא מסוגלת להתמודד עם התושבים על החשבון הקופה הציבורית. הגשנו תגובות לכל העיריות שעליהן דיברנו, אבל לא כולן תרחו להגיב. תגובות שכן קיבלנו, מעיריית פתח תקווה, ועדת המכרזים, בחרה במיכל גולן כמועמדת הראויה ביותר בתפקידה, אנו מאחלים להצלחה, דפנה ברוורמן הוסיפה, גורמים בעלי עניין מנסים להדביק לי קשר בין ניהול הדף לבין קבלתה לעבודה של הגברת גולן, צר לי שבשל היותי רעיית ראש העיר יש מי שמנסה לפגוע בפעילותי, בעיריית חדרה אמרו לנו, בלשכה המשפטית לא מכירים פנייה של הגברת קעטבי באמצעות עורך דין, לעצם הטענות לדף הפייסבוק העירוני יש תקנון המתנגד לאלימות מילולית ולהפצת לשון הרע, אנו מקיימים גם קו פתוח לתושבים בפייסבוק וגם ישיבות המועצה משודרות שם ישירות, מעיריית ערד נמסר, אנו מקפידים על קשר ישיר עם תושבים בכל הכבוד הראוי ומכתבים וברשתות החברתיות, מר זוהר אינו בלוגר או עיתונאי אלא תושב שפתח קבוצת פייסבוק לצרכים פוליטיים, הוא עושה זאת באופן מניפולטיבי, רצוף שקרים, ללא בדיקות או בקשות תגובה, עיריית ערד שותפה למהפכת הקשר הישיר בין התושבים לרשות המקומית, ברשתות החברתיות, מעיריית עפולה ומעיריית בית שאן, כאמור, לא נמסרו תגובות. עומר ולדמן, תודה רבה שפתחת לנו את הצוהר הזה. הפייסבוק זירה חדשה מעניינת, ואתה יודע, אנחנו פחות משנתיים לבחירות המוניציפליות, כנראה שרק תלך ותתעצם. תודה לך. כן, יהיה להם תפקיד משמעותי מאוד, אין ספק. תודה. ואנחנו אל הביצה המקומית, שלום לעורכת המשדר נועה אקסינר. שלום, כן, אנחנו ישר צוללים לעניינים, מה קורה ברכילות המקומית בארצנו. אנחנו פונים ישר לאיש, לאגדה, ולכתב רדיו דרום, אורי קריספין, שלום לך. מה קורה חברים, מה המצב? בסדר, תגיד לנו איפה אתה? היום, אני בדיוק היום התחרות של הסבתא הכי יפה בדרום. זאת שאז היית בצילומים שדיברנו פעם קודמת. חיכינו בחיליון עיניים עד ליום הגדול. כן, 18 סבתות הכי פה על הבמה, חזרה גנרלית עכשיו. לקחתי דקה החוצה, אתם לא מבינים מה הולך פה. אנחנו צריכים לעשות שידור חי משם, אחרי לדעתי. מטורף. מטורף, פשוט מטורף. אז בוא תספר לנו עוד קצת על מה שקורה ככה באזור שלכם. פליטי ריאליטי חזק באשדוד. כן, חזק מאוד. קודם כל שירה בצלל, כוכבת מאסטר שף, קיבלה גם תוכנית בערוץ 2, ומתחתנת עוד מעט. שיהיה מזל טוב. שיהיה לה מזל טוב, וגם כמובן עדן סבן, מסתבר שלא צריך להיות מיליונר כדי שירימו לך מסוק באח הגדול. תהרוג אותי, אין לי מושג למי האנשים שיש להם כסף לעשות דבר כזה כל שני וחמישי. אני חושב שם איזה מין קומבינה כזו. חברים הכי טובים מהשכונה פה, לקחו, הרימו מסוק, אז גם לעדן סבן מאח הגדול יש מסוק. ואם יש מקום לעוד איזה אחד, אז אפרופו ריאליטי וזה, אז אלכסה דול מהמרוץ למיליון, חובקת דנדש, עם השם תמיר ויצמן אומר לכם משהו, כתוב בגוגל. אכן כן, כן, הוא היה קשור לעומר קינן, מאח הגדול, היה האקס שלה. אז עכשיו הוא קשור לאלכסה דול. וואי וואי. אני אגיד לכם שהשבוע הייתי בהשקה של בלייזר בנמל תל אביב, והם הלכו ביחד. אורי קריספין, כתב רדיו דרום, כרגיל, תודה רבה לך על האווירה, על הכיף, ואנחנו חייבים לעקוב אחרי התחרותי היופי של הסבתות, אין ספק. בכיף. משם אנחנו עוברים לנתניה, לכתבת מיינט נתניה, עדי ארצי, שלום לך. שלום, שלום. בואי תספרי לנו קצת מה קורה אצלכם. נתניה מארחת בפעם השנייה את סבב תחרויות ה-WSL של ליגת הגלישה העולמית.
ובהשתתפות 120 גולשי הגלים הכי טובים בעולם, וכל המקצוענים האלה התחרו על מקומם בסבב אליפות הגלישה העולמי. אנחנו הולכים לשבת בבתי קפה בעיר, אפשר לראות שהנוף קצת משתנה, כן, כל מיני גולשים חתיכים בלונדינים כאלה שמגיעים אלינו מכל קצווי העולם. טוב, רוני המפיקה כבר רשמה את עצמה להיכנס לשם, אוקיי, סבבה, ומה עוד קורה אצלכם בעיר? פגשתי את אלי פיניש, שהוא צילם את סרטון התדמית לאירוע הזה. בסרטון התדמית הזה הוא בעצם גילם כל מיני דמויות, שכל הדמויות האלה הן נתניאתיות, שממש לא מאמינות שאירוע בסדר גודל כזה מגיע לעיר. פגשתי אותו כשהוא גילם איזשהו עובד עירייה משועמם, שאמר שאם זה מגיע לעיר, בטח גם הקזינו כבר מתקרב. עדי ארצי, כתבת מיינט נתניה, תודה רבה לך. נשמח לשמוע בהמשך עוד קצת מה קורה בנתניה. בכיף. תודה. אנחנו עוברים לגולן, משם אנחנו אומרים שלום למיקי אינבר, שלום לך. היי. בואי תספרי לנו קצת מה קורה אצלכם. אוקיי, אז אצלנו, כמובן, הר מושלג כולו. הייתי השבוע, אני מלשינה כבר מראש. ואיך היה? היה מדהים, חוץ מ-45 דקות בכניסה, תור, שגם ממנו יש חוויות, אבל אתם יודעים, לא נלאה את המאזינים. מי לנחש שהגעת בסוף שבוע? הגעתי ביום שישי. היה מאוד מאוד מפוצץ, הגענו ב-8:50 לקצה של ההר, ברבע ככה עלינו על האוטובוס לשאטל לכיוון הקטע העליון. אוקיי, אז באמת כמוך יש הרבה מאוד אנשים אלפים שמגיעים אלינו גם כדי לגלוש וגם כדי להשתעשע בשלג. הייתה לנו אחלה של מסיבה השבוע, מסיבה בשיתוף יקב רמת הגולן, הם השיקו יין חדש, הר חרמון מוסקט. ובמסיבה הזאת היו לנו אושרי כהן ויונטום מרקין וגילינו גם את יאיר מרטון ויובל המבולבל הגיע אלינו ומיכל הקטנה והיו אצלנו אפילו הכתבים אור הלר, אלמוג בוקר, עמית ורז גל שהיו אצלנו גם כן ולמדו לגלוש סקי. המקום הזה שואב אליו, אנשים באים לטעום מהלבן. מיקי אינבר מהגולן, תודה רבה לך. ביי. ביי, חן, חזרה אליך. כאן אנחנו חותמים תוכנית נוספת של כאן מקומי, נגיד שאתם הרבה יותר ממוזמנים לשתף את התוכניות שלנו עם חברים ברשתות החברתיות השונות ולחפש פרקים נוספים בפלטפורמות הדיגיטליות של כאן, תאגיד השידור הישראלי, נגיד תודה רבה לעוסקים במלאכה, נועה אקסינר העורכת, רוני אבירם ואינון סרוסי בהפקה, תודה גם לתימור טל, אביגל פסור ועומר ולדמן שאיתנו כאן בצוות, ליניב ג'וני כהן על הביצוע הטכני, ממני חן ביאר, נשתמע בפעם הבאה, שלום שלום.